אהלן המזרחן דוקטור גיא בכור, עורך האתר ג'י פלנט, מה העניינים? בוקר טוב, בוקר טוב. יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם, נעשה הכל ככה טיק טק. טורקיה? תראה, לייט מוטיב, אם אנחנו עושים מכנה משותף לשיחה הזאת, האירועים הכאוטיים במזרח התיכון ובעולם הולכים ומתגברים, בכל הרמות. לאן זה הוביל אנחנו עוד לא יודעים. אבל אתה רואה איך זה הכל הולך ונהיה בלתי נשלט. טורקיה? כתבת מקודם שהיה לילה דרמטי בטורקיה. לדעתי לא הייתה שום דרמה. דיקטטורים נבחרים. זאת מהותם. נשמע שטורקיה אבל מצב מאוד נשלט. לפחות מבחינת ארדואן, לא? כן, נשלט. זאת אומרת, ברגע שעוצרים את המתחרים, למשל ראש המפלגה הקורדית, הוא בכלא, שעוצרים מאות עיתונאים, ולא רואים יותר את אור היום, הם בכלא, שמכניסים לכלא עשרות אלפים, כשממנים את השופטים, את בית המשפט החוקתי העליון, באזורים הקורדים מנהלים את הדברים, מזייפים, עושים. למה אפשר בדיוק לצפות? איך זה שבאמת זה שהתמודד מולו עדיין מסתובב חופשי? עליו השלום. כן? אני מניח שיקרו לו כל מיני דברים לא נעימים. ב-2010, שבוע, 10 ימים לפני המשט שהיה אמור להגיע לפה והגיע במאי, אני הבנתי שהסיפור הוא לא חמאס, אלא ארדואן. ואז אף אחד לא הבין את זה. וארגנו משט נגדי. כן, אני זוכר. של 10 ימים קודם, עם 15-16 יכטות. כן. והתפסנו שלטים ענקיים שארדואן שווה אחמדינג'אד. אז אחמדינג'אד עוד היה משהו גדול. ואפילו הלכתי ונפגשתי עם מפקד חיל הים דאז צ'ייני בלשכתו, והשיחה הייתה בת שעתיים. הנה, אני מספר דברים. ואמרתי לו, תשמע, זה הולך להיות ארדואן. זה לא חמאס בכלל. הם לא הבינו את זה. אבל הנבואה הזאת התגשמה. כי ארדואן שווה אחמדינג'אד. התהליכים שאיראן עברה, טורקיה עכשיו עוברת. אבל אנחנו כבר לא שם, זאת אומרת, אנחנו צמצמנו את הסיוע הביטחוני לאפס, הורדנו אותו, וארדואן הוא דברים כאוטיים. למשל, הוא אמר שהוא שוקל מלחמה עם אוסטריה. עכשיו, כי אוסטריה סוגרת מסגדים ושולחת אימאמים טורקיים חזרה לטורקיה. והוא שוקל מלחמה עם יוון, מפני שנלחמים על איים. ועם קפריסין הוא מונע מהם להפיג גז, אתם יודעים את הדברים הללו. אלה תהליכים כאוטיים שמאמתים אותו בנושא הפליטים. וראינו הלילה שהפסגה של מדיגי אירופה בנושא הפליטים נכשלה. ומאיפה מגיעים הפליטים, אם לא מאדון ארדואן, שעכשיו חייבים לו 3 מיליארד דולר, כי לא, האירופים לא רוצים לתת לו את הסיבוב השני, שהוא מונע עם מיליוני הפליטים להגיע לאירופה, אז הוא אומר, אני יוצא מנעים, יאללה, תעברו לאירופה, והם חזרו להגיע ליוון באלפיהם, עכשיו בעשרות אלפיהם. אלו לא תהליכים בריאים. ועכשיו הם יגיעו, אתה, על פי מה שאתה מפרסם, כל מיני סרטוני וידאו אצלך באתר של התייבשות הנערות הגדולים של הפרת והחידקל. תסתכלו, הנה למשל החידקל, אם אתם זוכרים אולי את התמונות של סדאם חוסיין שוחה בחידקל, זוכרים פעם? אז תראו מה נהיה מהחידקל. תראו, אנשים עוברים אותו ברגל, מגיע עד הקרסול המים. זה החידקל הגדול. אולי הם נוצרים בכלל, וזה ישו. זה מוסלמי חייב להיות. מדהים, מדהים, מפני שפה מדובר באחד הנאורות הגדולים שזורם 5,000 שנה, והוא נעלם. הנילוס הולך ונכחד, הפרט הולך ונכחד, נהרות באיראן הולכים ונכחדים. למה החידקל? ואגב, זה יביא לעשרות מיליונים של פליטים. לא יהיה מה לאכול, אין חקלאות. למה החידקל? קודם כל, הטורקים שמצפצפים על הערבים, ועוצרים את המים של החידקל במערכת סחרים חדשה, והם סגרו כבר את הרזרבואר, ולכן זה מתייבש, והם גם לוקחים מים, כך שזה לא יחזור. זו הסיבה הראשונה. סיבה שנייה, בצורת של כבר עוד מעט 15 שנים, שרק הולכת ונמשכת, והמקורות מדלדלים. סיבה שלישית, אלה מדינות פושטות יד ורגל, לא יודעות לנהל את משק המים. אנחנו מנהלים אותו, ולכן אנחנו מגיעים למשבר הזה. ימים אחרים בחידקל. כן, אני זוכר ששחינו עם סדאם. היה משהו. סדאם שמר על החידקל, והחידקל שמר על סדאם, והיום אין את שניהם. ואיראן ועיראק היא מדינה שיעית, כי השיעים שולטים שם. אז הימים האלה נעלמו, ואולי יחזרו ואולי לא. תוך כמה זמן? לא יודע אם הם יחזרו, למשל באיספהאן, הנהר הגדול נעלם. אנחנו נתחיל לראות את התוצאות של ההתייבשות הזאת. את כבר רואה את זה. למשל, בג'י פלנט כתבתי ב-2008 על התהליכים שחווה סוריה וההתייבשות של המים. והצפי היה שזה יעורר מהומות.
ולהערכתי זה מה שהביא למרד הגדול, אחת הסיבות המרכזיות ב-2011, כי מאות אלפים היו צריכים לעזוב את הבתים שלהם. זה אגב קורה בסוריה גם היום, כתוצאה משאיבה וקדיחה אשוואית, כלומר פראית. אין מים, אז כל אחד קודח בעירות ארטזיות ולוקח, והמפלס יורד, בסופו של דבר אין לאף אחד, כי אין פה איזה משק מבוסד. כל הדברים הללו, לנו יש מזל, אנחנו היום שופכים מים לכינרת, לא לוקחים מהכינרת, אחרת גם לכינרת לא הייתה. אלה תהליכים כאוטיים שמתרחשים בכל המזרח תיכון, והשנה האתיופים אמורים לסגור את סכר התחייה שלהם, ומפלס מי הנילוס אמור לרדת, הוא כבר יורד, אבל ירד עוד יותר מתחת לקו שאיבה, ומה יקרה עם השדות של הדלטה, ולאן העשרות מיליונים האלה הלכו? לאירופה, זה גורלם. אז הנה אנחנו רואים פה מערכות, אפרופו אירועים כאוטיים, הלילה עוד פעם היה טיל בליסטי מעל ריאד, שזה עיר הבירה, מעל שדה התעופה, המלך חאלד של סעודיה. מי יורה? השיעים התימנים מהחות'ים מתימן, בהוראת מי? איראן. איראן זורעת את האנשים שלה בסוריה, ועכשיו בדרום סוריה יש את הקרב, האם הם יגיעו לאזור שלנו? עדיין זה לא קורה, אבל הם רוצים. והאם חיזבאללה מעורב שם? כן. האם שכירי חרב איראנים מעורבים? כנראה שכן. האם רוסיה תומכת בהם? כן. בניגוד למה שחשבנו, שרוסיה לא תתערב ותיתן להם חיפוי אווירי. האמריקאים אמרו שהם מטילים אולטימטום, מתי הם לא עשו משהו. האם ישראל מבליגה? כן. גם את זה אנחנו רוצים לראות לאן זה הולך. אבל אלה לא, תרחישים טובים מבחינת היציבות במזרח התיכון. אז רואים חיבור בין טורקיה, ריאד, סוריה ומה שנשאר ממנה, הנהרות, אירופה. הפסגה בנושא הפליטים נכשלה הלילה, ולכן איטליה עלולה לצאת, או עשויה, תלוי איך רואים את זה. יש להם ממשלה חדשה, מרקל, יכול להיות שבחודש הבא כבר לא תהיה, או שילכו לבחירות. ואנחנו רואים One Globe, החלום הפרוגרסיבי של עולם אחד, והוא באמת עולם אחד, אבל לא של יציבות כמו של צרה אחת ענקית, כן. בדיוק, של צרות שהולכות ומתגברות. יופי, שימחת אותנו על הבוקר, היה כיף. לפחות אנחנו פחות מעורבים בזה, אברי. תשמע, אתה יודע, כשכל המיליונים האלה יתדפקו על הגבול פה בשביל לשתות מים, זה לא... זה ייגע גם בנו. והתלות שלנו בהתפלה היא גם מפחידה. אבל יש לנו אנשים מחכים לנו על הקו פה.